זה הרגע שחיכו לו היום אלפים בירושלים ועוד רבים אחרים ברחבי העולם. הוצאת האש הקדושה מקברו של ישו בכנסיית הקבר בירושלים היא, על פי האמונה, ניצתת בתוכו באופן ניסי. ברקת הנור, ברקת הליאמה, ברקה המגידה اللي احنا فيها ديت تحل على كل العالم كله اجمع בכל דיאנתו ותגעל السلام في كل دول العالم. כשברקע המתיחות הביטחונית המונים באו היום לטקס, אלה שכניסתם אושרה אף הצליחו להיכנס למתחם הכנסייה עצמה, בהם גם זוג התיירים הזה מקהיר בירת מצרים, שלדבריהם לא חשו במתיחות כלל. אני אול מרה אגי בصراحة שיעור גמיל جدا, אני אול מרה אגי בחיאתי הנה הוות, וטבען נזור אמאקן מוקדסה כלها, انبسطنا جدا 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 وتعامل طيب من كل الناس. البلد بشكل عام يعني البلد وقعد سوقنا واشترينا حاجات وانبسطنا بكل حاجه. طبعا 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 دي كانت بالنسبه لنا رحله العمر, وخصوصا ان احنا نحضر النور المقدس ده كان حلم حياتي, فانا يعني مش قادره اوصف لك شعوري النهارده. عيونك وانت وربنا انا مش مصدقه لحد دلوقتي ان احنا في الاماكن المقدسه دي. בימים האחרונים נשמעה ביקורת מצד הנהגת הכנסייה הנוצרית-אורתודוקסית בירושלים, שהאשימה את הרשויות בישראל בהטלת מגבלות בלתי הגיוניות לקראת שבת האור. משרד החוץ בירדן הזהיר אף הוא השבוע את ישראל ממגבלות שיצמצמו את מספר החוגגים. בשנוות האחרונה وضعت الشرطة الإسرائيلية قيود على عدد المصلين 4000 هم للأجانب وللمحليين, وهذا ليس كافيا لكي يتم الاحتفال. ביקורת דומה שמענו גם היום בכנסייה עצמה. للأسف احنا هون عم نعاني, نحن عم نعاني بشكل يومي, في كثير كثير توترات لانه في كثير ناس بدهم يدخلوا يعيدوا, يعني اقل ما حق فيهم انه يصلوا, مش عم نقدر ندخل نمارس ابسط حقوقنا واللي هي انه نصلي. في كثير حواجز. بس انت وصلتي. انا وصلت, بس انا كيف وصلت؟ انا وصلت جدا بصعوبه. מנגד במשטרה נמסר כי הגבלת מספר המשתתפים נעשית מטעמי בטיחות ובתיאום עם הכנסיות. שרטת ישראל עמלת ונשרת קרבת 2000 שרתי לכי נדמן אמן וסלמת المصلين, לכי נדמן المراسم الاحتفاليه بصوره امنه وهادئه. مهم جدا ان ننوه للجميع ان تقييد العدد كان بعد عمل مسبق ميداني لمهندس غير منحاز من قبل الكنيسة. אתמול נעמו לרגל יום ירושלים האיראני כמה מראשי ארגוני הטרור באזורנו, בהם מנהיג חמאס בעזה יחיא סנואר שאיים על ישראל בצל המתיחות במסגד אל-אקצא שבהר הבית. אננה נתאבע תפאסיל רבאטכם وسلوك قوات الاحتلال ضدكم, فإننا لن نتردد في القيام بواجب حمايتكم مهما كان الثمن. על אף הביקורת והאיומים, אירוע משמעותי נוסף בתקופת החגים בעיר העתיקה עבר היום בשלום, כשכעת הפנים בעיקר לסוף חודש רמדאן בשבוע הבא.